אומרת הגמרא, כתוב שם בפסוק, ויהי כאשר ירים משה את ידו וגבר ישראל. חס ושלום הידיים יורדות וגבר עמלק. שואלת המשנה שני שאלות. שאלה ראשונה, וכי ידיו של משה עושות מלחמה או שוברות מלחמה? מה זה? ידיים למעלה, ירים את הג'ויסטיק, פפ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 
ידיים ינצחו. ועוד, שואלת גמרת שאלה הזאת גם על הנחש. וכי נחש ממית ונחש מחיי, עשה לך שרה ושים אותו על נס. השם רוצה לחפות אותם, תגיד שיהיה בריאים, חלס. מילה אחת של הבורא, צריך נחשים, ומשה יעבוד, יעשה נחש מנחושת. מה זה? וכי נחש ממית ונחש מחיי? עונה הגמרא, לא, לא נחש ממית ולא נחש מחיי, לא ידיו של משה שוברות מלחמה ולא עושות מלחמה, אלא כל זמן שהיו ישראל מסתכלים כלפי מעלה ומשעבדים את ליבם לאביהם שבשמיים, מיד מתרפאים, ואם לאו מיד נמוקים. אמרתם? זאת אומרת, ברגע שאתה מסתכל על הנחש, אז העיניים שלך יתרוממו למעלה, אז אתה הגעת לבורא. יש לי שאלה גדולה על זה, אני לא מבין כלום. תגיד לעם ישראל, תרים עיניים למעלה, מה צריך נחש? הפוך, כשמסתכלים על הנחש, אז תולים את זה בנחש. תגיד להם, תרים עיניים למעלה, תפלו לשם. למה צריך לשים נחש? למה צריך לתת למשה רבינו לעבוד, לעשות עמוד גבוה, לבנות נחש בנחושת, לשים למעלה, מה כל הסיפור הזה? מוזר קצת, לא? מה משה רבינו צריך להרים את הידיים למעלה, כדי שישראל ירימו את העיניים למעלה? תגיד להם, חבר'ה, תרימו עיניים למעלה! אלא רבותיי, תדעו לכם יסוד גדול. באמת, היסוד הוא ענק. שעם ישראל מסתכלים על הנחש, מרים עיניים למעלה ומסתכלים על הנחש. שתי דברים. אתה מרים עיניים למעלה ומסתכל על הנחש. ברגע שאתה מרים עיניים למעלה, הרמת העיניים למעלה, בהסתכלות על הבורא יתברך שהוא ברא את עולמו, אוטומטית, כשאתה רואה את הנחש, אתה שואל את עצמך כבר את השאלה. תגיד לי, יש פה בורא עולם. מה, נחש יכול להרוג אותי? נחש יכול לקחת חיים או לתת חיים שנתן הבורא? מי זה הנחש? הרי נחש, רבותיי, זה סמל הרע. נחש זה הסמל בפרשת השבוע שלנו, של אותו אחד שהלך נגד בוראו. אותו אחד שדיבר לשון הרע על הבורא. אותו אחד שאמר לאדם הראשון, לחווה, הוא אמר לה, תדעו לכם, כי יודע אלוקים, כי ביום אכולכם ממנו וייתם כאלוהים יודעי טוב ורע. בר מינן, משוגע הזה, אומר להם, אתם, הוא פחד שיהיה לו חס ושלום בר מינן להגיד את זה, קונקורנט, אתה מבין? אז הוא לא רוצה שתוכלו מעץ הדעת. מה הולך כאן? הנחש הוא סמל ודוגמה לשיא הרע, לכפירה. אוטומטית שעם ישראל יסתכלו על הנחש, יגידו, תגיד, נחש? אותו אחד שהוא סמל הרע, הוא יכול להמית אותו לאחיות? אלא. אוטומטי כשהם מסתכלים ומשעבדים את ליבם, אומרים לא, ודאי לא, נחש לא יכול להמית. אז מי יכול? רק הוא יתברך. ברגע שישעבדו את ליבם, יש ישועה. זה הסוד.